איפה? עוד אחד? פה אחד למטה. שלושה? שלושה, ושם יש שלושה. אוי שיט. הם אוכלים משהו, הם מפצחים. וואו, זה כמו תצטוין. הוא לא יכול להגיע. הוא בא אלינו. הם כותבים משהו. מאותו סוג גונון, שראינו שם את הגונון הירוק, אחד נמצא בסוואנה, בשטח הפתוח שיורד לקרקע, ראינו אותו הרבה פעמים יורד לקרקע, הוא נמצא גם עולה על השיטים, אבל הוא לא נמצא ביער כזה, אף פעם לא תראו כאן גונון ירוק, אלא המין הזה החליף את בית הגידול שלו והוא נמצא רק על העצים, רק ביער כזה, אתם תראו בלו מנקי. אם אתם תראו את הזכר, יש לו פנים